מדינה בחוקנו על מנת לפתור את התקלה. עד מגלו סבלנות בזמן שתאפשר את מערכות המועדון. בדיקה תאורה, בדיקת מסכים, בדיקת סאונד. צד ימין, צד שמאל, די-ג'יי ניבט לי, הכל מוכן, הגיע הזמן להתחיל. Are you ready? Oh, you let that night be a fear. Oh, you let that night be a fear. Oh, you let